למה לשבור שתיקה? כי אני עברתי תהליך בצבא. אני באתי ממקום, ממחשבה, שזה לא יכול להיות שאנחנו עושים משהו לא בסדר. כאילו מה? אנחנו מדינת ישראל. אנחנו עושים משהו רע? זה לא הגיוני. ואז אני הגעתי לשטחים וראיתי מה תכלס נעשה שם. לא די בכותרות ובכעסים שנצברו עד כה. יצאו שוברים שתיקה בסבב עדויות בתל אביב, שנמשך כ-5 שעות. העדויות הוקראו בין היתר על ידי דמויות ציבוריות. שוברים שתיקה נחושים להמשיך להציב לנו מראה שחורה מול הפרצוף. זה לא מקרה נעים שיכנסו אליך באמצע הלילה הביתה, ופתאום הילדים שלך בוכים ומפוחדים, וכולם מפוחדים, ופשוט מרימים לך את כל הבית. לאט לאט אתה מבין שמשהו קורה שם לא בסדר. אין שם באמת משהו שאתה מרגיש שעכשיו אני מגן על מדינת ישראל. שוברים שתיקה הוא ארגון אנטי-צה"ל שפועל בארץ ישראל, במדינת ישראל, בעולם, כדי להכפיש, להשמיץ, לזרוע שנאה. אני חושבת קודם כל שזה חיילים שלנו שיש להם צורך לספר מה הם ראו ומה הם עשו, ושהם מתנגש אצלם בפנים השליחות והמחויבות הלאומית שלהם עם המשימות הלא אנושיות שהם נדרשים לבצע. צה"ל הוא צבא מוסרי, הוא הצבא הכי מוסרי בעולם. כשבצה"ל קורה משהו לא תקין, המערכת יודעת לטפל בזה, והיא מטפלת. חיילים נשלחו לכלא, חיילים הודחו מיחידות, חיילים הוצאו מהשירות. הטענה המרכזית שלי שהם שקרנים. לא, אני לא באמת חושב שיכול להיות דבר כזה כיבוש נאור. אתה חייב להשתמש בהמון אלימות כדי להחזיק כל כך הרבה אנשים במצב הלחוץ הזה. וכשלוחצים על אנשים, הם לוחצים בחזרה. וזה גורם לך ללחוץ עוד יותר חזק ועוד יותר אלים ועוד יותר קשוח ועוד יותר אכזרי ועוד יותר חונק. ואז הם מגיבים, כי כל אחד, אף אחד לא רוצה להישאר חנוק. הארגון עצמו לא מייצר איזושהי אווירה של יורים ובוכים? אז אני חושבת שממש לא. אני חושבת שצעד ראשון כדי לסיים את הכיבוש זה להנחיח אותו ולהביא לכך שהציבור בישראל יזכור שיש כיבוש ומה הכיבוש עושה לנו. זה התקווה למוסר בארץ ישראל, שאנחנו עכשיו מאבדים את זה, לא רואים מה שאנחנו עושים לאחר, האחר לא קיים, והם אומרים לנו יש אחר, הוא כאן והוא סובל בגללנו. בכלל ביקורת עצמית היא דבר מאוד מאוד חשוב. לדמוקרטיה, לגוף, לבן אדם, ובטח לארגון גדול כמו מדינה. בין מקריאי העדויות היה גם בומה אינבר, אב שקול ליותם שנהרג בלבנון. בומה ביקש להקריא עדות של לוחם גולני, כפי שהיה בנו. פתאום אני מקבל את העדות הזאת, שבן אדם שמספר מה שקורה במחסום הזה, שהוא מספר איך הם התעללו בפלסטינאים, וזה מחסום שנועד לפגוע במרקם החיים של הפלסטינאים. ואני כל הזמן, יש לי בראש איך יותם היה מתמודד עם העמידה במחסום הזה, עם ההתמודדות עם אזרחים. וזה מה שמביא אותי היום, אני להקריא את העדות, ואני מקריא את העדות בשמו, לא בשמי.